שלום וברכה, אנחנו נמצאים ברביעי של פרשת בשלח, בערב ט"ו בשבט, ואני רוצה לקשור בין שני עניינים מעניינים. בפרשה שלנו יש את שירת הים, שמשה שר אחרי הגאולה שנעשית, אחרי שישראל יוצאים ממצרים, והקדוש ברוך הוא מטביע את המצרים בים, ובזה נגמרת הגאולה, כל התהליך הזה שעובר עד התוצר הסופי, ואז אומרים על זה שירה. וגם בפרשת מקץ, כשיעקב שולח את האחים בפעם השנייה אל יוסף, בלי שהוא יודע שזה יוסף, הוא אומר להם, ואתה קחו מזמרת הארץ שקדים ובוטנים. זאת אומרת, למה זה זמרת הארץ? אז מצד אחד, מלשון לזמור, זאת אומרת לקצור. חז"ל אומרים לנו מדברים שאומרים עליהם זמרה. שירה על הפירות, אותם פירות של הארץ שאומרים עליהם שירה. עכשיו, מה העניין של השירה הזאת? אנחנו יודעים במסכת סנהדרין כתוב בסנהדרין בשבת, במסכת שבת, דף נ"ה, כתוב שחזקיהו היה אמור להיות משיח. הקדוש ברוך הוא רצה לעשות את חזקיה משיח, אבל מידת הקדים קטרגה מפני שהוא לא אמר שירה. ולכן לא הייתה גאולה, הוא לא הפך אותו למשיח וצריך להחריב גוג ומגוג. זאת אומרת, השירה מגיעה, יש לה איזשהו תפקיד מסוים כדבר שבא בסוף הגאולה, בסוף התוצר, בסוף התהליך. מהי השירה? כשאדם בעצם הוא שמח, הוא מרגיש שבעצם הוא הגיע למלאות, הוא הגיע לתוצר הסופי. הדבר הזה אמור למלא אותו, לתת לו תחושה טובה, כמו אותה זמרת הארץ, הפירות של הארץ, זאת אומרת, אחרי שעבדנו ונתנו ועשינו, יוצאים הפירות, ואדם אמור להתמלא באיזושהי שמחה פנימית, ואמורה לפרוץ מתוכו שירה. זאת אומרת, מתוך התחושה של המלאות, שירה. חזקיהו, שבעצם לא אמר שירה, אז בעצם בזה זה אומר, מידת הדין מקטרגת, אומרת, רגע, אתה רואה, הוא בעצם לא רואה פה איזשהו משהו סופי, הוא לא רואה פה איזה, הוא לא שמח מזה בפנים. ולכן הוא בעצם לא זכה להיות משיח ולהביא גאולה. אז באמת המקום הזה של השירה, שכל אדם אמור להיות לו איזושהי שירה שלו, כשהוא זוכה באמת להרגיש פנימית את המלאות, את התוצר הסופי, להיות שמח במה שהוא יצליח להשיג, להיות שמח בפירות הארץ ובתוצר הסופי, זה בעצם השלב האחרון לפני הגאולה, אותה שירה.